ביום שאתה אומר אני זה העבודה שלי, אני עושה את זה, זה בלי זה אני מת, בלי זה אתה מת, השם לוקח את זה. יש מישהו אחד שתמיד דואג לך יותר מה שאתה דואג לעצמך, אומר חובות לבבות. כי הבורא יתברך מתקן עניינו של האדם יותר ממנו בעצמו. כמה את אומרת מתי נתחתן? אומר לך השם וואלה אני מכין לך אותו, חכי רגע. השם למה אין לי פרנסה כמו ההוא תראה פתח עסק, חבר שלי מהבית ספר, איך וואלה ככה? הוא לא יודע א' ב'. הוא היה כמו רבי עקיבא לפני שהוא חזר בתשובה. לא יודע קרוא וכתוב, איך הוא נהיה בעל עסק כזה? בוא מצליח, טק, אני רואה אותו מצטלה עם הלוי וזה, מה אתה רואה את זה? מה אתה מסתכל עליו? אומר לך חובות לבבות, השם יתברך מתקן את העניינים שלך בחיים יותר משאתה לעצמך. ובוחר לו הטוב יותר ממה שבוחר לעצמו. אני רוצה לגאול אותך, ומה אתה חושב? שאני עושה לך רע. תסמוך עליי, אומר הקדוש ברוך הוא.